שלום, האם גם אתם חווים תסכול ועצבים בכל נושא צחצוח השיניים? האם גם הילדים שלכם מסרבים לצחצח שיניים? דמיינו, כשהגיעה שעת ההתארגנות בערב, הילדים שלכם כבר אחרי ארוחת ערב או מקלחת. מה שנשאר הוא רק לצחצח שיניים, סיפור ונשיקת לילה טוב. הילד שלכם הולך לבד למקלחת, לוקח מברשת, שם משחה, מצחצח שיניים וקורא לכם שתעזרו לו. אתם צובטים את עצמכם כדי לראות שזה אמיתי, לא מבינים מה קרה. ואז אתם נזכרים שכבר כמה ימים אתם קוראים ביחד את הסיפור השיניים שחיפשו פה חדש. זה בגלל הסיפור. אז כן, גם אתם יכולים ליהנות מרב המחר שהגיע מארצות הברית, והחזיר את המוטיבציה לצחצוח השיניים בבית. הסיפור מגיע בשני פורמטים. פורמט מודפס עם כריכה קשה, ופורמט דיגיטלי של פליפבוק עם אודיו. זה פורמט מדליק שמאפשר לילד לדפדף בספר ולשמוע הקראה של הסיפור. הוא מתאים לילדים שמתחברים לתכנים דרך המסך. הוא מתאים לכל המכשירים שקיימים בשוק, וגם מתאים לילדים קטנים שעדיין לא יודעים לקרוא. ועכשיו קבלו הצצה קצרה לספר. השיניים שחיפשו פה חדש. סיפור על ילד שלא אהב לצחצח את שיניו. מאת ג'יל ג'ונס. אורי הוא ילד מתוק במיוחד, אדיב וטוב לב, רק דבר לא אחד שאורי פשוט לא אוהב לעשות, מין דבר שתמיד מטריד אמהות. לרכישת הספר, לחצו על הכפתור למטה.